דמיינו לעצמכם תמונה פסטורלית של שלג נערם, טמפרטורות מתחת לאפס ומשחלות רתומות לאיילים. ואם זה קצת פסטורלי מדי עבורכם, תוסיפו לשם ג'יפים שבאמצעותם תוכלו לחצות נערות קפואים, לנסוע ביערות מושלגים ולהתרגש ממרחבי שלג שלא נגמרים, וכמובן גם להגיע אל המקומות המרהיבים ביותר שבהם ניתן לחוות את אורות הזוהר הצפוני. איתנו באולפן שניים, גיל בן נון ואיר הן, שמדריכים את מסעות אייס צ'אלנג'. שלום לשניכם. שלום, שלום. טוב, קודם כל, כמה קר בלפלנד, שנדע להיערך? קר. טמפרטורות שהן יכולות להגיע למינוס, מינוס 30 גם, אבל זה חלק מהחוויה, חלק החורף ישראלי. חלק מהטבע ארקטי הקפוא, ולהיות שם במקום ובטמפרטורות ולחוות, זה חלק מהכיף. אז גיל, אנחנו כבר מכירים את לפלנד, פחות או יותר הישראלים בשנים האחרונות, מצאו את זה כיעד די אטרקטיבי. אנחנו כבר מכירים, כמו שאמרנו, תמונה פסטורלית של שלג ואיילים, אבל עכשיו הג'יפים, זה הפאנץ' פה. האייס צ'אלנג' הוא פרויקט, הוא מסע שמתנהל בג'יפים ברובו, וזה הייחוד שלו, הוא שונה, כי עם הג'יפים אנחנו יכולים להגיע למקומות שלא ניתן להגיע אליהם בדרכים אחרות. הקור שיאיר דיבר עליו הוא רק על המדחום של הרכב, בפנים אנחנו לפעמים חולצות טריקו, ואנחנו יכולים לראות את כל היופי המדהים הזה דרך הג'יפים. אנחנו יודעים שג'יפים זה רכב די בטוח, אבל בכל זאת שלג נערם שם מטר ומשהו, אפילו יותר. שלג נערם. הג'יפים מותאמים כמובן לנסיעה בשלג, מאובזרים, צוידים בכל מה שנחוץ, עוברים הדרכה, הסברים במידה וצריך לעשות חילוצים מהשלג, שזה חלק מהחוויה. אני לא כל כך אוהבת את המילה אטרקציות, גיל, אבל מה בעצם האטרקציות שם בלפלנד? כי אנחנו יודעים מרחבי שלג אינסופיים, אבל מה רואים? עם הג'יפים אנחנו רואים את האגמים הקפואים, אנחנו גם נוסעים עליהם, נוסעים על נערות קפואים, אנחנו נוסעים בתוך היערות, אנחנו רואים עקבות של בעלי חיים, אנחנו יכולים להגיע למקומות שבהם לפעמים יש תופעות של שלג שנערם על עצים בצורה מדהימה, וחלק מהחוויה המאוד יפה שאנחנו נותנים באייס צ'אלנג' למטיילים שלנו, זה הלימוד הנהיגה, זה ההתנסות בנהיגה על סוגים שונים של כלי רכב. ובסוף מצפינים, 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 מגיעים אל מה שרואים מאחוריי, בתקווה, הזוהר הצפוני, אם אין יותר מדי עננות, מה באמת הסיכוי לראות? סיכוי גבוה, סיכוי טוב. כמו שגיל אמר, בין השאר, גם בגלל שאנחנו מתחקים כמה שאפשר, ואנחנו נעדים, אנחנו חולים במידה ומתחיל זוהר, או שיש סיכוי, אז באמת להתרחק עם הג'יפים ולהיכנס לאיזשהו אגם קפוא, ממש לשבת באמצע, מסביב לאיזו מדורה שמתפצחת, ומתחת שמיים בוערים בירוק, זה חוויה של פעם בחיים. תופעה יפה שיש באזור של חוג הקוטב הצפוני, שבו אנחנו מטיילים, זה שגם בלילה בחושך, החושך הוא לא באמת חושך, ואנחנו יכולים להתנייד, זה מקנה לנו יותר סיכוי לראות את הזוהר הצפוני. אנחנו גם עושים את האטרקציות המאוד מיוחדות של לפלנד, שזה הפלגה על שוברת קרח מיוחדת שנכנסת לתוך הים הקפוא, מזחלות כלבים ומזחלות איילים, ונסיעה עם רכבים מיוחדים ואופנועי השלג שאנחנו מטיילים איתם ביערות הקפואים. אנחנו ישנים בביקטות שנמצאות לעתים במקומות מבודדים, מרוחקים, חשוכים, וכל האטרקציות הרגילות שהן חוויה לכל מי שמטייל בלפלנד. לסיום, למי זה מתאים, לחובבי הנופים הארקטיים או לחובבי הג'יפים, שזה לא תמיד אותו קהל? זה לא רק להרפתקנים. היו איתנו גם אנשים מבוגרים וגם חבר'ה מאוד מאוד צעירים, ואנחנו בסוף באמת משתדלים להתאים את זה לכולם, ומתאים לכל מי שרפס חוויה חד פעמית. חוויה חד פעמית, ונראה לי שהנופים פה גם מוצאים קצת חשק. גיל ויאיר, תודה רבה. תודה לך. תודה.